שלום לכולם. היום אנחנו הולכים לדבר על אפיון. בדיבייט אנחנו בדרך כלל חושבים על טיעונים וריבטלים. אנחנו באים ומנסים להביא כל מיני סיבות וכל מיני הסברים ללמה המושן הוא טוב או לא טוב. אבל אפיון זה כשאנחנו לוקחים צעד אחורה לשנייה ואומרים, רגע, על מה הדיבייט מדבר בכלל? באיזה עולם אנחנו חיים? על איזה סוגי אנשים אנחנו מדברים? איך האנשים האלה פועלים? בואו ניקח לדוגמה את הנושא, בית זה יאסור על גני חיות. בדיבייט הזה אנחנו נטען שגני חיות הם טובים או רעים לבעלי חיים, או שהם מלמדים דברים טובים לאנשים שמגיעים לשם, או אולי הם מלמדים אותנו להתעלל בחיות וכו' וכו'. אבל לפני זה אנחנו רוצים לשאול את עצמנו, איך נראה גן חיות? איך נראה החוויה של גן חיות עבור אחד מהבעלי חיים? איך נראה החוויה עבור מישהו שבא לטייל בגן חיות? כשאנחנו מתארים את העולם ומתארים את האנשים השונים שנמצאים בו, יהיה לנו הרבה יותר קל להגיע לטיעונים טובים וברורים, והדיבייט יהיה הרבה יותר ברור לשני הצדדים. אפיון זה משהו שאני רוצה לחשוב עליו כבר מהפרפ. זה לא אומר שיש זמן בפרפ שאני חושב, רגע, מה הולך להיות האפיון שלי? אלא כשאני חושב על כיוונים לטיעונים, וכשאני חושב על מה הקבוצה השנייה תגיד ואיך אני רוצה לנצח, אני קודם כל רוצה לדמיין את העולם בראש שלי, לדמיין את האנשים השונים שפועלים בו, איך הם חושבים, מה הם מאמינים, מה הדברים שמתמרצים אותם, מה הדברים שמונעים מהם להשיג את מה שהם רוצים. כשאני נכנס ליותר ויותר פרטים על איך העולם נראה ואיך האוכלוסיות השונות הפועלות בדיבייט נראים, ככה יהיה לי יותר רעיונות ויותר כיוונים, גם לאיזה טיעונים אני רוצה להריץ, אבל גם איך אני רוצה להריץ אותם. כשאנחנו כותבים את הנאום שלנו, אנחנו רוצים שבכל דבר שאנחנו עושים יהיה איזושהי כמות של אפיון. כשאני נותן סיבה למה הטיעון שלי נכון, או כשאני מסביר למה הטיעון שלי כל כך משפיע, אני כמובן רוצה לאפיין איך זה ייראה ולתת דוגמאות וכו'. אבל בנפרד לזה, הרבה פעמים בנאומים אנחנו נרצה לתת איזושהי דקה, בה אני רק מאפיין, ואני רק מדבר על איך העולם נראה ועל מה אנחנו מדברים. זה א' כל יהפוך את כל הנאום שלי להרבה יותר מוחשי בשביל השופט. הוא לא עכשיו חושב על כל מיני דברים תיאורטיים שאני אומר, אלא ממש יכול לדמיין בתוך העולם את כל הדברים שאני מתאר ואת כל הדברים שאני מדבר עליהם. ושתיים, זה יגרום לכך שהטיעונים שלי יזרמו, כי הרבה מהטיעונים שלי הולכים להתבסס על איך שהעולם באמת נראה בפועל. אז אם אני מתאר איך שהעולם נראה בפועל, זה מאוד יזרום לי אחר כך לדבר על איך זה משפיע, ועל איך זה גורם לכל מיני בעיות או לכל מיני דברים טובים, כפי שאני ארצה לעשות בתוך הנאום שלי. אז אם אני נותן תיאור בתחילת הנאום שלי, על איך שגני חיות יש להם מקום מאוד מצומצם, ושהם לא בדיוק תואמים לטבע, ככה שזה מוציא את בעלי החיים מהמקום הטבעי שלהם, ועל איך שאין להם אינטראקציות חברתיות כמו שיש להם בטבע. אני עוד לא טענתי שום דבר, אני עוד לא הסברתי למה הנושא הוא בעדי או נגדי, או למה המושן הוא טוב או רע. כל מה שעשיתי זה הסברתי איך העולם נראה. אבל כשאני נכנס לדיבייט עצמו, פתאום יהיה לי הרבה יותר קל לטעון את מה שאני רוצה לטעון. כי השופט כבר מדמיין את כל בעלי החיים הסובלים, ואז כשאני אתן את הסיבות למה הם כל כך סובלים, כבר זה ברור בראש של השופט ובראש של הקבוצה היריבה על מה אני מדבר ולאן אני חותר, ככה שזה יזרום הרבה יותר טוב. עד כה דיברנו על אפיון של העולם או הסביבה שלנו, אבל מאוד חשוב הרבה פעמים גם לאפיין אנשים שמאוד מעורבים במושן. אז למשל, אם אנחנו מדברים את הנושא, בית זה יאפשר לתלמידים לפטר את המורים שלהם, מאוד חשוב שאני אאפיין מה תלמידים רוצים, מה תלמידים חושבים, איך הם יבחרו למה להצביע ומה לא. אז לפני שאני נכנס למושן עצמו ועל מה טוב בו ומה לא, אני אולי אגיד שתלמידים הם רק רוצים זמן חופש, ושהם לא באמת מבינים את החשיבות של בית ספר. או הפוך, אולי אני אתאר את זה שהם ממש רוצים ללמוד, והם ממש רוצים שהמורים יהיו טובים וילמדו אותם חומר מעניין. שוב, עוד לא טענתי שום דבר, אבל רק מזה שאני תיארתי את העולם, או במקרה הזה את האנשים בתוכו, מאוד ברור לשופט לאן אני חותר, והטיעונים שלי נהיים הרבה יותר קלים לאחר מכן. לאפיון טוב יש שני מרכיבים עיקריים. הראשון הוא שהוא אמיתי או ריאליסטי, והשני זה שהוא עוזר לנו לנצח את הדיבייט, או שהוא קצת מוטה. צריך למצוא איזון בין שני הדברים האלה. בואו ניקח דוגמה שוב פעם מהמושן על גני חיות. אם אני בעד לאסור על גני חיות, ואני אומר שגני חיות הם מקום שבו לוקחים בעלי חיים ומכריחים אותם להילחם אחד נגד השני,
זה מאוד יעזור לי, בגלל שאם באמת עושים דבר כזה נורא לבעלי חיים, אז כנראה שכדאי לאסור על זה, אבל זה לא אמיתי, במציאות זה לא עובד ככה. אז יהיה מאוד קל לקבוצה השנייה להתקיף אותי, ואולי אפילו בלי שהם יתקיפו אותי, השופט בכלל לא יאמין לי. ולכן לא כדאי ללכת על איפיון כזה. מנגד, אם אני אומר שבגני חיות הבעלי חיים מקבלים אוכל כל יום, עובדתית זה נכון, אבל לדבר על זה זה לא כל כך עוזר לי, כי זה דווקא משהו שעוזר לצד השני. אני רוצה בעיקר לאפיין את החלקים בגני חיות שהם רעים לחיות ופוגעים בחיות, אבל שהם ריאליסטיות. אז לדוגמה, אני יכול לדבר על זה שהם נמצאים בכלוב, או שאין להם הרבה מקום, שהם דברים שהם גם נכונים בעולם האמיתי, וגם הם דברים שמאפיינים את הגני חיות בצורה שתעזור לי. אז אם נסכם את מה שאמרנו עד עכשיו, אפיון זה משהו שהוא לא בעצמו טענה, אלא זה משהו שעוזר לטיעונים שלי. זה תיאור של העולם או של אנשים שאמור להיות מציאותי, אבל שגם אמור לעזור לטיעונים שלי. זה משהו שאני עושה גם בנפרד מחוץ לטיעונים, אבל הרבה פעמים אני גם עושה אותו בנקודות קטנות בתוך הטיעון, כדי שההסברים שלי יהיו יותר ברורים ויותר מוחשיים. דבר נוסף מאוד חשוב זה לאזן בין הספציפיות של האפיון שלי לכלליות שלו. למה אני מתכוון? אם אני מדבר רק על זה שגני חיות זה רע ושחיות סובלות, אין באמת איזושהי הבנה מוחשית של איך זה נראה. השופט לא מרגיש כמו בן אדם שהולך בגני חיות ורואה את החיות סובלות, ובכך הוא לא כל כך מבין למה אתם מדברים, וזה לא באמת הופך את הטיעון שלכם ליותר מוחשי וברור. לעומת זאת, אם אני אומר שיש בעל חיים אחד מאוד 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 ספציפי, שיש משהו מאוד ספציפי בגני חיות שלא מתאים לו, אז למשל שהגני חיות אין להם מספיק מים מסוג מסוים, יכול להיות שזה ירגיש לשופט שזה סתם מקרה ספציפי, ושזה לא כל כך קשור לשאר הדיבייט ולרוב החיות בגני חיות. לכן, אני גם רוצה לדבר על מקרים שהם ספציפיים, שהם עם הרבה פרטים, כדי שהשופט באמת יוכל לדמיין את זה, וזה לא יהיה סתם באוויר כמו רע או לא נעים. אבל אני רוצה לוודא שהמקרים הספציפיים שאני מתאר אותם, הם רלוונטיים לכלל הדוגמאות בדיבייט. שזה משהו שאני יכול לקחת את הדוגמה הזאת, ולהבין, וואלה, זה נכון לגבי כל בעלי החיים. עד כה דיברנו על איך שאנחנו מאפיינים, אבל חשוב לזכור שגם היריב עושה את האפיון שלו, ומאוד מאוד חשוב לשים לב לזה. הרבה פעמים קל להיכנס לאיזושהי מלכודת, בה אנחנו מקשיבים ליריב, וכרגע הוא רק עושה אפיון, הוא לא ממש נכנס לטיעונים. אז זה מרגיש כמו המקום הלא רלוונטי להתקיף אותו. אבל הרבה פעמים בדיוק ההפך הוא הנכון. בואו נגיד שאני בעד הנושא, בית זה יאפשר לתלמידים להצביע לפטר את המורים שלהם. אני מקשיב לקבוצה השנייה, והדובר שלהם מסביר שתלמידים הם לא כל זה רוצים להצליח, הם סתם רוצים זמן בהפסקה, והם רוצים לשחק כדורגל בחוץ, או לעשות כלום ולהיות על הטלפון וכו'. אני מרגיש, הם עוד לא הגיעו לטיעון שלהם, אז בסדר, אני אתן להם לדבר על האפיון, ואז כשהם הגיעו לטיעונים אני באמת אקשיב ואתווכח איתם. אבל שימו לב, השאלה האפיונית כאן היא מאוד מאוד מרכזית לדיבייט, כי אם הם צודקים ותלמידים סתם רוצים להיות עצלנים, או הם רק רוצים לשחק כדורגל, אז זה אומר שאי אפשר לבטוח בתלמידים האלה להחליט איזה מורה כדאי לפטר אותו ואיזה לא. וכתוצאה, הצד השני יש לו יתרון מאוד מאוד גדול. אז הרבה פעמים, אחד מהקלאשים או אחד מנקודות המחלוקת הכי מרכזיות בדיבייט, הולכים להיות על מהו האפיון הנכון, איזה תיאור של העולם יותר תואם את המציאות. בדיוק מהסיבה הזאת, מאוד מאוד חשוב, גם כשאתם עושים את האפיון שלכם, וגם כשאתם מתקיפים את האפיון של הצד השני, לתת סיבות והסברים ללמה מה שאתם אומרים הוא נכון, או על ידי דוגמאות מהחיים האמיתיים שכולם מסכימים איתם, או להסביר למה האפיון שאתם מביאים הוא אכן האפיון הנכון. באמת, להסביר למה העולם נראה כפי שאתם טוענים שהוא נראה. כבר מהפרפ ולפעמים בדיבייט, צריך לשים לב אילו שאלות אפיוניות יהיו המכריעות בדיבייט. כי הרבה פעמים זה שאלה של פשוט איך העולם נראה, ולאו דווקא לגבי מה טוב ומה רע שיכריע את הדיבייט. וכשיש דיבייטים כאלה חשוב לשים לב לזה, כדי שתדעו שא' כל אתם צריכים להשקיע המון זמן באפיון שלכם, וב' שתצטרכו לחשוב על ריבטלים לאפיון של הצד השני, כדי לוודא שהוא לא נשמע כמו משהו שהוא סביר או אמיתי, וככה הטיעונים שלכם יהיו הרבה יותר חזקים, וישמעו הרבה יותר אמיתיים וקשורים לעולם. מקווה שכל זה היה ברור. אם יש לכם שאלות לגבי הסרטון, תרגישו מוזמנים להשאיר אותו בתגובות, שיהיה לכם בהצלחה.